בוקר טוב, צהריים טובים, מה שיהיה לכם. בוקר טוב, שלום. שלום לכולם. שלום, בוקר טוב. שלום לכולם. רגע, אני אפסיק בעצם את ה... כי אז אנחנו לא יכולים לראות אחד את השני, לא? היי, פאט, מה נשמע? היי, פאביו, אלן. העניינים. נראה לי שכבר שמעת הכל. אין לך מה לשמוע ממני. עוד רטיטו, עוד רטיטו, כן, באמצע. בוקר טוב לכולם, שלום. בוקר טוב. רק 11 פה. כמה אמורים להיכנס, אלם, מהאזור שלכם בערך? מעט, רובה מלמדים עכשיו. לא, אני יודע, כי זה שעה שהיא פחות נוחה, כן. כן, אבל כולם יצפו, אתה תהיה עוד יותר מפורסם בגילוי את הקלטה. יצפו בהקלטה. אין בעיה. כן, פאביו, אתה מקליט דרך אגב? כן, אני מקליט, כן, אני מקליט אוטומטית, אני מקליט ואני אשלח לכם, אני אעלה את זה אחר כך ליוטיוב ואני אשלח. אוקיי, מעולה. שזה לא ימחק או משהו. שלום חנה, מה שלומך? מצוין. לראות אותך. טוב, תודה. נראות אותך פעמיים. חנה. כן. אבל פעם שנייה, לא, אתה לא... לא, פעם שנייה זה רק את השם. כן, נכון, כי אני סגרתי. זה במקרה שהמערכת טיפול, אז יש לי גיבוי. רעיון לא רע. מה? רעיון לא רע. אני תמיד שומעת כל זום בפעמיים, בשני מכשירים, תמיד, ולפעמים בשלושה. כן, אבל זה עושה מין צליל אחר. לא, את צריכה, את האחרים את צריכה להשתיק. הבנתי. ואז אין שום הד ושום כלום. טוב, הנה, למדתי משהו. תמיד לומדים. בהחלט. כל מה שלא נעשה בעידן הזום זה אתגר טכנולוגי, זה לא יעזור. נכון. מה שלומך, פאביאן? בסדר גמור. יופי. הנה. נאווה, את תגידי לי... מתי את רואה שרוב האנשים נכנסו, ואז... בוא נחכה עוד כמה דקות, נראה לי שעוד לא הגענו למה השעה, כן. בוקר טוב. עוד שתי דקות אולי. אין בעיה, הכל בסדר. אני מציצה לראות מי פה מפריז. שלום. בוקר טוב. אנחנו יכולים לדעת לפי, בדיוק, לפי איך שכל אחד פותח את ה... בוקר טוב, אחרי הצור... כן. אסתר... שלום נאווה. שלום. שלום. חורחה. כן. מה שלומך? בסדר, איזה יופי לראות. כמו אסטס. כן. כמו יהיה ניתור. איזה יופי. אני אשלח להם תזכורת פה. זהו, אנחנו כבר עברנו את ה... אנחנו כבר שני מסכים. כולם
כולו 29 אנשים, לא מי יודע מה. ועד פעמיים, חנה. אני צריך, בדיוק, זה מה שצריך לבקר, שכולם יתחברו פעמיים ואז זה נשוויץ. זה רק עלול להכביד על המה, לא שם אני סוגרת. גם את הקול וגם את המצלמה, כי זה מאוד מכביד על המערכת. אני הגעתי למסקנה שאת הזומים צריך לפתוח במוזיקה, כי עד שכולם מתחברים ונכנסים, נכון? יש פה איזה, יש סוג של מתח כזה שנוצר, כן? ש... וילון מוזיקלי, מצד אחד אתה לא, אתה לנהל שיחות אישיות זה גם לא המקום הנכון, ולכן זהו, אבל אנחנו הולכים ומשתכללים. אבל יש אנשים שלא מתביישים. כן, לא, אני יודע, אני יודע. או שעוד לא מודעים לעובדה שכולם מקשיבים להם, כן. איך אתה, מה את אומרת? נכון, נכון, פרסומת, האמת זה רעיון מצוין לשווק את זה, את יודעת מה? זה וואלה, על זה לא חשבתי. אבל תחשוב גם על העמלה, אנחנו רוצים גם. בסדר, זה חלק מהעניין, זה אתם, אני לא יכול לעשות את זה, זה... אבל אחד מהסרטונים, יש לכם לא מעט סרטונים כאלה יפים על האולפנים ועל ה... זה הזמן ככה להשוויץ. פטריק, מני, פביו, אני מציעה שנתחיל. כן, אני אשמח מאוד שנתחיל ואז... אוקיי. טוב, אני... קודם כל אני מאוד שמח לפגוש אתכם שוב, יש פה בכל זאת כן פנים שאני... או מההשתלמויות הקודמות או מגלגולים אחרים, אבל בהחלט אנחנו נפגשים שוב. הנה רותי פה. יש פה, פתאום אני רואה כל מיני... זהו. אז אני אתחיל ואני אומר ככה. קודם כל, אני מאוד שמח שאנחנו ממשיכים למעשה, ומבחינתי זה, מה שאנחנו עושים עכשיו זה המשך של... שלושת המפגשים, עם חלק מכם זה היה מפגש אחד, היה מפגש כללי, איפשהו שם במרץ, כן, כשהקורונה עוד הייתה ב... תחילתה, בטלטולים. כן, בדיוק, תחילתה וחיתוליה, כן. ובכל מקרה, היו גם שני מפגשים נוספים, שהיו סוג של המשך של אותו מפגש, ואני כרגע מתייחס בכל זאת כדי לעשות קצת סדר, וכדי שבאמת כל קהל בכל זאת יקבל חידוש, כן? ולא חזרה לדברים שהיו, אז אני בעצם, אני הולך לכיוון אחר, לדברים שעוד לא נגענו בהם, שלא עשינו. אני אפתח מצגת קטנה פעם שהכנתי, כי את רוב העבודה אנחנו נעשה ב... אתר עצמו, אני רק כשוויץ, זה לא אני, עשיתי, זה היה לי עשה, וזה נראה מצוין. תשימו לב לכל הפרטים הקטנים. ואני בכל זאת הכנתי, בהתחלה הכנתי בעצם פתיחה אחרת, ואני כן אתייחס אולי לעניין הזה של איך שהגדרנו את המפגש הזה, בהתחלה קראנו לה באמת שילוב כלים טכנולוגיים, לא רק זום, שזה היה המשך של המפגשים הקודמים, אבל הייתה לי תחושה שבאמת אולי צריך, וזה גם בהתייעצות עם נאווה ואלה, שינינו אולי את השם גם ביום שאחרי, כי באמת אנחנו, אני לא חושב שאנחנו רואים היום, כרגע אנחנו לא רואים את הסוף, אבל אנחנו כן מבינים, ואני חושב שזאת תובנה מאוד מאוד חשובה, שאנחנו נבין שברגע שאנחנו נחזור לכיתה, לכיתה הרגילה, לקורס הרגיל, כן, פנים מול פנים, אנחנו לא נהיה אותם המורים, ואנחנו לא יכולים להיות אותם המורים, והרבה מאוד מהדברים שאנחנו לומדים עכשיו, צריך לקחת אותם כהזדמנות מצוינת לשיפור, וזה לא יהיה הגיוני לחזור בעצם לאותה מתכונת שהיינו לפני כן, ואני גם לא, אני גם, למען האמת, אני לא חושב שנחזור כל כך מהר לזה, ולכן לקחתי את התמונה הזאת של החיסון שאמור בעצם להתגלות, או הוא כבר קיים, אני לא יודע, והזום והחץ הכפול הזה,
כי הדברים, זאת אומרת, זה לא יהיה, עוד פעם, זה לא שנחזור למה שהיה קודם, אנחנו נשלב בין הדברים, ולכן אני חושב שזה צריך להיות הכיוון שלנו בהשתלמויות כאלה, בעיקר כשאנחנו מדברים על שילוב של כלים טכנולוגיים. אני רק אזכיר בכל מקרה, כי יש פה עוד פעם קהלים שונים, אנחנו כבר נפגשנו באיזשהו מפגש מבוא כללי שעסקנו, לא עסקנו כל כך, אבל בעצם הזכרנו את כל הכלים האלה, זה היה משהו מאוד מאוד ראשוני, ובאמת זה היה בתחילתה של הקורונה, ועוד לא ידענו לאן אנחנו הולכים. אני חושב שבחצי שנה אנחנו כולנו עשינו, כל אחד בקצב שלו, אבל אין לי ספק שכולנו התקדמנו מאוד בתחום הזה, וללא ספק היום העבודה שלנו במחשב היא לא רק זום, אלא הרבה יותר מהזום. ואז היו לנו, כמו שאמרתי לכם, שני מפגשים. המפגש השני למעשה עסקנו רק בקוויזלט, שמי שלא הכיר, אני מאוד מקווה שאתם עושים בו שימוש, כי אני חושב שהוא כלי נהדר, ובעיקר פשוט להכנה. דיברנו גם על קהות, שאולי הוא, זה כלי בעצם מאוד פופולרי, מאוד מוכר, אבל הוא לא כל הפונקציות שלו היו מוכרות, ודרך אגב, רק שתדעו שהקהות עדיין, בגלל המצב של הקורונה, הוא פתוח, הכל פתוח לכולם, כלומר, כל הפונקציות שיש לו, שפעם, ויכול להיות שבהמשך זה יחזור להיות ככה, פעם היינו צריכים בעצם לשלם תשלום כלשהו, כרגע הוא פתוח לכולם וצריך לנצל את כל האופציות שיש. היום ובמפגש הבא אנחנו נדבר על כלי שאני מודה, אני בעצמי גיליתי אותו בקורונה, זאת אומרת הקורונה מבחינתי זאת הייתה הזדמנות להכיר כל מיני כלים, וזה אחד הכלים הכי מוצלחים שאני הכרתי בתקופה האחרונה. האם מישהו כבר עשה בו שימוש, מכירים, שמעתם? אתה מתכוון ל-World Wall? כן, כן, כן. כן, מצוין, מעולה, מעולה, מעולה. זה כלי פשוט נפלא. ממכר. כן, נכון, נפת. הוא ממש ממכר. בדיוק, ומה שאני רוצה לעשות זה באמת לדבר בעצם על הכלי הזה, ויכול להיות, אני כבר תכננתי את המפגש הבא וחשבתי אולי לחלק בעצם את המפגש, מכיוון שיש המון המון דברים לעשות בכלי עצמו, וזה כלי שהוא באמת, לא סתם אמרתם, אני לא יודע, לא רואה את כולם בבת אחת, אבל לא סתם אמרתם שזה כלי ממכר. אני מתנצל, יש פה טלפון. זה בהחלט כלי מאוד מאוד ממכר, ולכן אני מחלק אותו לשניים כרגע. אנחנו במפגש הזה נעסוק בכלי הזה, בכל מה שקשור לדיבור בשיעור, לעידוד השיחה הבאה בעל פה בשיעור המקוון, ואולי גם הלא מקוון, כן? אבל כל מיני פעילויות שבעצם דרכם אנחנו נוכל לתרגל דיבור, כן? ותרגול של אוצר מילים, כשבמפגש הבא אנחנו נעסוק בכלי הזה, אבל יותר לכיוון של שיעורי בית, של מטלות, של כל מיני משימות שאנחנו ניתן לתלמידים. אוקיי, אז אני חושב שלפני הכל, אני חושב שכדאי שנכיר קצת, למי שלא מכיר, שניחשף קצת לדברים הבסיסיים. יש בכלי הזה המון המון חומר, ואני רוצה להתחיל באמת מתאימות קטנות, ממש תאימות קטנות של כל מיני פעילויות שונות. אז ברשותכם, אני אפתח בקצת שיחה, קצת לשמוע מכם, כן? נלך למשל לרות, אני סתם מתנפל עכשיו על רות, פחטר, כן? רות, זה בסדר? כן, אני רוצה לשאול אותך מה שלומך ולבדוק בעצם מתי התעוררת היום. את יכולה לספר לנו? את יכולה לשתף אותנו? לא שומעים אותך? התעוררתי היום בשעה 10.
בשעה 10, חיים טובים, ואתה... פעם ראשונה. לא, כן, זה נשמע... פעם ראשונה. אוקיי, יופי, אז בואו, אנחנו נמשיך, ואני עכשיו, אני הולך לאסתר, אסתר דרביצ'ה, נכון? אסתר, זה בשבילך, בואי, תגידי לי בבקשה, כן, את מי מאוד מאוד תרצי לפגוש בקרוב? כל כך הרבה אנשים, נכון? נכון, בזמן האחרון הרבה אנשים, אבל את החברים שלי בישראל, כן. החברים שלך בישראל, מצוין, יפה. מאיפה את, מברזיל? כן, אני ודניז, אני חושבת שרוב האנשים פה מארגנטינה, נכון? מצוין, לא, מעולה, מעולה. כן, אנחנו שנינו מקוריצ'יבה. מצוין. מוניקה, שם למעלה, אצלי שם למעלה, אני אשמח לשאול אותך שאלה, וסתם לשאול אותך כמה שפות את מדברת, את יכולה לשתף אותנו, לספר לנו? כן, למה לא? ספרדית בטח, עברית ואנגלית. באנגלית, מצוין. אז הנה, כבר יש לכם פה טעימה קטנה של פעילות אחת. אנחנו את כל הפעילויות האלה, אנחנו אחר כך, אני לא סתם זורק אתכם לפעילויות, אנחנו אחר כך... מוניקה מדברת יידיש. נכון, את צורקת, חביבה, את צורקת, שכחתי. מעולה. את כל הפעילויות האלה אנחנו אחר כך נפרק אותם ונבנה אותם מחדש, בעצם נבדוק איך אנחנו עושים את כל, איך אנחנו בונים את כל המשחקים האלה. אני רק אומר לכם ואני מקווה שבסוף המפגש תבינו שאני לא משקר לכם, שכל מה שאני מראה לכם זה אמנם דורש התארגנות מסוימת, אבל באמת אלה כלים פשוטים שכל אחד מאיתנו יכול בעצם להכין אותם בעצמכם. אני עכשיו יוצא מכאן, ואני הולך ל... רגע, אני צריך פשוט לסגור את זה. אני אסגור את זה, ואני הולך עכשיו לדבר הזה. אתם רואים? כן? אוקיי, אז עכשיו אנחנו עם הקלפים, והקלף הבא... הוא בשביל עדי, עדי, בואי תספרי לנו, בואי תדברי איזה חצי, 30 שניות על הנושא הזה, כן? המצב הכלכלי במדינה שלך, איפה את חיה היום בצרפת? כן? מה את יכולה לספר לנו על המצב הכלכלי בצרפת היום? אנחנו לא שומעים אותך. המצב הוא קצת קשה, מכיוון שיש הרבה... חנויות שנסגרו, כמובן, אין פעילות בחוץ, לא מקומות... בקיצור, אני קוטע אותך ואני אומר לך, את לא מחדשת לנו כלום, גם אצלנו ככה, גם אצל כל אחד, נכון? נכון. זה המצב, יפה, לא יפה, לא יפה, אבל זה המצב. זה מה שיש. אילנה, אני יכול לשאול אותך עכשיו, מי הזמר האהוב עלייך ביותר? עידן רייכל כמובן, שלום הארצי. מצוין, נהדר, נהדר. אתי, שאלה בשבילך. מה את חושבת, רגע, החיסון לקורונה, מה יש לך להגיד על החיסון לקורונה? ממתינה. ממתינה. לא אני עניתי, אבל כן, זה מאוד מעודד, ואני מחכה לבאות, לשמוע על התקדמות בעניין. אנחנו עדיין... אנחנו מחכים, מחכים. רויטל, איך ההתמודדות של המדינה שלך עם משבר הקורונה? גם את חיה בצרפת, נכון? נכון. אני כבר מזהה כמה, כן? אז מה את אומרת? יש לנו מפתח. כן. לא, לא, לא מפתח, חלילה, לא. כמו בכל המדינות, משתדלים, המדינה משתדלת, האנשים משתדלים. כן, אתם חזרתם לסגר עכשיו, לא? אנחנו במין סגר, אבל כזה יותר קל, יותר פשוט מהסגר הראשון. מעולה, מעולה. לא מעולה, לא, אני אומר מעולה, אבל זה לא מעולה, כן? אתם מבינים אותי. אנחנו נפגשים פה, זה כבר משהו. נכון, נכון, בהחלט. ואני עכשיו חוזר עם משהו אחר. שנייה, אני רק אסגור את זה. יש פה באמת אתגר טכנולוגי גם בשבילי. באמת אנחנו היום בסגר, אבל היינו רוצים אולי להיות במקומות אחרים, כן?
היינו רוצים אולי להיות עכשיו בחופשה, כן? אולי ב... אני יודע מה, דליה, דליה, קאטי, דליה, מאיפה את דליה? זאת אני. דליה? אני חיה עכשיו בארגנטינה. בארגנטינה, מצוין, דליה. כן, אתה שומע אותי? שומע? כן. בארגנטינה, כן. אוקיי, אני רוצה להגיד משהו לפני כן. כאן פתחו את הקזינו, אז אני לקחתי את הרעיון הזה, ואני ביקשתי, אנחנו נעשה קזינו. תגידו לי מספר, ותגידו מה יש מתחתיו. בסדר גמור. אז בואי תגידי לי עכשיו מספר. בואי תגידי לי מספר. מספר 4. ארבע, ארבע. מספר? ואת היית רוצה להיות פה, וואי. זה לא לעניין, לא, זה לא... לא יודעת. את גם ככה נמצאת שם, אז בואי נלך למספר אחר. בואי נלך לשבע בשבילך. את היית רוצה להיות כאן, איפה זה? נכון, אילו היית עכשיו בחיפה, מה היית עושה? הייתי הולכת לגן הבאים בשמחה. מעולה, מעולה, מצוין, מצוין. פאולה, בואי תבחרי מספר. פאולה? שש. אלישבע, בואי תבחרי מספר. מספר שש. מספר שש, בואו נראה מה יש לנו בשש, כן? אילו היית באיפה זה? לא, אני לא רואה עדיין. אה, לא רואים את התמונה? לא, אתה צריך ללחוץ, אתה צריך ללחוץ על התמונה שנשפתחת. אתם לא רואים? יופי. יופי, אז אילו היית, בואי תגידי, אילו הייתי ב... ניו יורק. תגידי את כל המשפט, בכל זאת אנחנו מורים לעברית. אני הולכת לטייל ו... אוקיי, היית הולכת לטייל, נפלא, מצוין, ואני עובר עכשיו לפעילות נוספת, כן. ככה לטעום קצת מפלאי הכלי הזה, שהוא כלי באמת באמת נהדר, ואני פותח עכשיו, בואו נראה אתכם עכשיו, אלה הם חיינו, חיי הקורונה, כן? חיי הקורונה. כן. בואו, כולם מכירים את האדם התלוי, נכון? כן. כולם מכירים את האדם התלוי, נכון? רותי, בואי תגידי, ההגדרה של המילה, אל תגידו את המילה אם אתם יודעים את המילה, אחרת לא נוכל לשחק, אתם חכמים. עדיין לא מצאו אותו. איזה אות את בוחרת? רותי? מם. מם, מם, אוקיי, מצוין, מם. בואי נראה, מם. אין לנו מם. בתיה, מה? בתיה, מה שלומך? בתיה, תבחרי מספר, תבחרי עוד בקשה. היי. היי, היי. אתם יכולים קצת להשתמש בכל זאת בהגדרה, כן? עדיין לא מצאו אותו. מה לא מצאו? מה לא מצאו? חיסון. את החיסון, בוודאי. לא מצאו את החיסון. הנה, אני אעשה לכם חיים קלים. לא מצאו את החיסון, כן? לא מצאו את החיסון. והנה, אחרת? אני אראה בארגנטינה, כן. מה זה? כנראה שבארגנטינה כן, את אומרת, כן. אוקיי. נפגשים כדי ללמוד. איפה נפגשים כדי ללמוד? בואו נלך, בואו תגידו להיות. א', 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 לא, א', לא, עוד, עוד. זין, זין. זין, מצוין. לא, אנחנו רוצים לתלות את האדם. מה עכשיו? ב', איך? ב', גם בית אין, לאט לאט, לאט לאט. תת, תת. בואו תגידו לי משהו גם, תת, תת. גימל, גימל. גימל, רייש. עכשיו בואו תגידו לי מילים, אותיות נכונות. תף. בואו נתלה אותו. תף. מה בעצם המילה? יוד. זום. לא, לא זום, איפה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 אותיות. יוד. אנחנו נפגשים כדי ללמוד. אמרתם יוד, בואו נראה, יוד, אין יוד. אין יוד. סמך, סמך. סמך, אין סמך, אני לא רוצה לתלות אותו. וו, וו, יפה, וו, וו, מה עוד? יאללה, מי שמגלה מקבל בונוס במסכות. תף, תף. תף, מצוין, מה המילה? א'. רגע, מה המילה? א'.
לא, אני אמרתי. עדיין אתם לא, וואו, עשיתי את זה קשה. השתלמות. השתלמות. השתלמות אמרתי. השתלמות זאת המילה. השתלמות זאת המילה. טוב, תראו. זאת הייתה טעימה אקראית למדי, כלומר, לא אקראית, אני תכננתי את זה מן הסתם, אבל אני אומר, יש בכלי הזה, ותכף נדבר על הכלי הזה, כל כך הרבה מה להציע, שבאמת באמת אין לו סוף, והוא ממכר ברמות כאלה שאי אפשר לתאר. ואני חושב שברגע שאתה נחשף לכלי הזה, אתה מגיע למצב שכל דבר שאתה יכול, כל דבר שאתה בעצם מדמיין שאתה רוצה לעשות בכיתה, אתה יכול לעשות אותו דרכו. עכשיו בואו נדבר קצת על הכלי, ותכף נחזור למשחקים, כן, אני לא אשאיר אתכם ככה עם המשחק, איך אומרים, עשוי, אנחנו נחזור למשחקים, נפרק אותם, נתחיל לעבוד עליהם, נרכיב אותם מחדש, ונראה בעצם איך, איך יוצרים את הפעילויות האלה. כמה מילים כלליות על, על הכלי הזה, Word Wall. בסדר? אני עושה לכם מיוט רק ברשותכם, אם מישהו רוצה לשאול, תשאלו, אבל בינתיים אני עושה לכם מיוט כדי שלא יהיו רעשים. סליחה, אני רוצה לשאול משהו, או גם להעיר בעין ובאלף. כן. הראית כמה דוגמאות, ואני חושבת שחבר'ה שמגיעים ולומדים עם איזה רמה של מתחילים או בינוניים, ראיתי המון צבעוניות והמון תזוזה והמון, והרגשתי קצת בלגן ויזואלי כזה, ויכול להיות שהם חנה... בוודאי שהרגשת, לא. שאני טועה, אבל... בוודאי, קודם כל, תראי. קודם כל... מי שבא ללמוד, כן. אבל יעל, בדיוק בפחות מאולי בעשר דקות, אני הראיתי לכם ארבעה כלים בבת אחת, כן, משהו מאוד מאוד... בוודאי שלא כך הייתי עובד בשיעור, כן? ברור. כן, כן. אבל אני... תחשוב שיש כל כך הרבה דברים, זה גם הבנה של מורה, גם הוויזואליות שהיא המון צבעים ואותיות ומספרים, וכדי להכיל את הכל, מישהו שבא ללמוד צריך, לדעתי צריך שיהיה איזה שקט, שקט ויזואלי ש... אבל השקט הוויזואלי, אני חושב, תראי, אולי אני לא אתייחס כרגע, השקט הויזואלי הזה הוא לא... אנחנו לא מדברים פה על מבנה של שיעור, אנחנו לא אומרים שאנחנו עושים שיעור ב-Word Wall, אנחנו משתמשים בכלי הזה ככלי להעשרת השיעורים, לתרגול, להקנייה, לכל מיני דברים אחרים, אבל הוא לא הכלי הייחודי. וגם ניתן מופיע, לחלק את זה. כן, רק שנייה, הוא מופיע במסגרת, וזה אולי חשוב לומר, אם זה לא ברור, כל הכלים שאני הצגתי לכם, הם לא מטרה, אנחנו לא, זאת אומרת, הכלי הוא לא המטרה של השיעור, הכלי הוא בעצם אמצעי נוסף שדרכו אנחנו יכולים לגוון, להעשיר, אבל אין לי ספק, ואני מאוד מתחבר למה שאת אומרת, גם בשיעור אמיתי, אני אומר שיעור אמיתי, אולי זה לא המונח הנכון, בשיעור בעצם פנים מול פנים, בשיעור כמו פעם, בדיוק, אני גם חושב, ואני תמיד אמרתי שאנחנו לא יכולים כל הזמן להפתיע את התלמידים, וכל הזמן להוציא שפן מהכובע, נכון? אבל, וגם הפרונטליות, כן, זה שאנחנו עומדים מול התלמידים ומסבירים, זה דבר מצוין, אבל המטרה פה היא לבדוק איך אנחנו יכולים לגוון בשיעורים, בסופו של דבר את תעשי בזה שימוש לפי, לפי הקהל שלך, אבל זה בוודאי לא המטרה של השיעור, המטרה של השיעור היא בעצם להקנות, ללמד נושא מסוים, וכדי לתרגל את הנושא הזה, אנחנו נשתמש בכל מיני כלים שונים ומגוונים בעיקר. אז אני, עוד מישהו רוצה לשאול שאלה כללית? רק יש לי בקשה, ברגע כל מי ששואל שאלה, דלי, אנחנו לא שומעים אותך. טוב, אני... אני אומרת שזה פשוט כלי עזר. ולא במקום. נכון. אוקיי, אני אומרת שהמשחק הזה, עכשיו שומעים, זה כלי עזר, זה פשוט כלי עזר. אחרי שנתתי את כל השיעור על נושא מסוים. בהחלט. אני, יש פה קצת בעיות של סאונד, אז ברשותך, דליה, אל תחי את זה באופן אישי.
אני ממשיך, ואני רוצה בכל זאת קצת לספר לכם באופן כללי על הכלי הזה. הפלטפורמה הזאת היא בעצם פלטפורמה שמאפשרת לנו ליצור פעילויות באמצעות משחק. הכל זה משחק, אבל הכל זה פעילות, הכל זה בעצם תרגיל. הכל כל פעילות כזאת יכולה להיות בעצם בשיעור, במסגרת השיעור, וגם כעבודה עצמית של התלמידים. והיום אנחנו מתמקדים בעיקר בנושא של אוצר מילים והבאה בעל פה. הפלטפורמה היא פשוטה מאוד לשימוש, מאוד מאוד קלה לשימוש, והיא גם מאפשרת באמת להכין, ואתם תכף תראו, להכין את המשחקים בתוך דקות ספורות. אתם יכולים להכין לא רק משחק אחד, אלא רצף של משחקים עם אותו תוכן, ותכף תראו איך אנחנו עושים את זה. יש פה מעל 70 אפשרויות משחק שונות, אני לא מכיר את כולם, עוד לא נתקלתי בכולם, ואני מוצא את עצמי כל הזמן מגלה עוד ועוד ועוד, וכמובן כמו כל פלטפורמה אחרת היא כל הזמן הולכת ומתחדשת, ולכן אני יכול להגיד לכם דרך אגב שזו פעם ראשונה שאני משתמש באדם התלוי, כן? במשחק של האדם התלוי, עד היום אני לא יודע אם זה בדיוק עד היום או עד לפני כמה ימים, אבל עד היום אי אפשר היה לכתוב בעברית במשחק הזה, במשחק הספציפי הזה. כלומר, הכלי עצמו כל הזמן הולך ומתחדש, וזה חשוב מאוד לומר. אביו, סליחה, אבל כן. צריך להכניס הערה שרק 5 משחקים ראשונים הם בחינם. אני אגיד את זה אחר כך, רציתי, יש לי כבר את השאלה והתשובה מוכנה לעניין הזה. את יודעת מה, כבר גילית, כבר צריך להוציא אותך מהקבוצה עכשיו, סתם. סליחה, אם אתה גילית, אומר מעל 70 משחקים. לא, הכל בסדר. נכון, הגרסה החינמית, אני חייב לומר, הגרסה החינמית היא גרסה שמאפשרת לנו ליצור רק 5 משחקים. הכלי, ברגע שאתם תיכנסו לכלי הזה ותגלו אותו, אתם תבינו שהוא כלי פשוט נפלא, והעלות שלו היא לא עלות גבוהה, היא מאוד מאוד לא גבוהה, ואפשר כמובן גם להתחלק בין הרבה מאוד מורים, אבל אנחנו מדברים על באמת על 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 סכומים מאוד מאוד נמוכים לשנה שלמה. ואני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, אני רק רוצה לומר שאם לפעמים כשאנחנו, כי הרבה פעמים שואלים אותי, רגע, אבל אם אתה מציע משהו שהוא בתשלום, אז איך אנחנו למעשה האולפן צריך לממן את זה, או ההסתדרות הציונית, או כל גוף אחר, ואני אומר ככה, א', יכול להיות שההסתדרות הציונית יכולה לממן את זה, אבל אני לא הייתי בונה על זה, ואני אגיד לכם גם למה. אנחנו כמורים הרבה פעמים, כשאנחנו בעצם באים לכיתה, אנחנו קונים לעצמנו ספרים כדי להתכונן, אנחנו קונים לעצמנו בגדים כדי להתלבש, אנחנו מכינים לעצמנו קלמר וכל מיני דברים אחרים, אין לנו את זה היום, אנחנו עובדים מהבית, ואני יכול להגיד לכם שלא, באמת, בעניין הזה לא צריך לחכות שיהיה מימון, כי מדובר בעצם בסכומים, יפעת, את זוכרת כמה זה עולה? נדמה לי שאת זוכרת בדיוק כמה זה עולה? אני חושבת שזה היה 110 פזו. כן, שזה ארגנטינאי, כן? כן, כן. שזה נכון, מאוד מינימלי, אז אפילו זה מאוד מינימלי, שוב, אני לא רוצה, אני לא משווק את זה, זה לא שלי, אני רק אומר שעלות פה היא לא עלות גבוהה, והכלי הזה הוא כמו ספרייה שלמה שאתם קונים לעצמכם הביתה כדי ליצור פעילויות. אפשרויות, באמת, יש פה אפשרות להעביר משחק קיים לסוג משחק אחר. ברגע שהכנתם משחק אחד, אתם יכולים בקלי קלות, בקליק אחד, להעביר את התוכן של המשחק לשיטות שונות, בעצם למשחקים, לתרגולים אחרים. יש פה כמובן אפשרות שיתוף, כל משחק שאני יוצר אני יכול בעצם לשתף אותו, להפוך אותו לציבורי, ומורים אחרים יכולים להשתמש בו. וכמו שאמרתי לכם, הוא מתאים לכיתה, לזום, לעבודה עצמית, לשיעורי בית, ובעצם הוא כלי מאוד מאוד רחב מבחינת השימוש. עכשיו,
מה שאני רוצה כרגע לעשות, ולא רוצה לדבר יותר מדי, זה, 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 זה בעצם להציג לכם כמה מהכלים, ויש לכם, אני כבר אומר לכם שבמצגת שאני הכנתי לכם, ואני כמובן אני אשלח אותה, אני הכנתי לכם רשימה של חלק מהפעילויות, באמת זה חלק מהפעילויות שיש פה, עם הסבר קצר, כן, כי כל ה... תכף ניכנס למשחק עצמו, לפלטפורמה עצמה, אתם תראו שהכל, הכל באנגלית, כן, כל המשחק בעצם, כל משחק הוא באנגלית, וכדאי רק שתכירו בעצם מה קורה בכל משחק ומשחק. דרך אגב, הדרך הטובה ביותר מתוך ניסיון להבין איך המשחק פועל, זה פשוט להיכנס, ליצור משהו אפילו סתמי, לכתוב מילים סתמיות, ליצור את המשחק ולבדוק איך הדברים מתנהלים, אבל בסך הכל יש לכם פה כל מיני פעילויות. אני, אם תרשו לי, אני לא אעבור על זה עכשיו, כן? אני מעדיף שאת זה אתם, את זה אתם תוכלו לקרוא לבד, כן? ולהיעזר בזה לבד. את זה בניתי בעיקר ככלי עזר בשבילכם, ברגע שאתם תסיימו את ההשתלמות ותיגשו בעצם לפלטפורמה עצמה, תוכלו לקחת את המצגת, תוכלו לקחת את השיעור המוקלט, תוכלו בעצם להיכנס, להתנסות ולהתחיל לעבוד, אוקיי? אז כדי לא לבזבז זמן על זה, אני לא אעבור איתכם עכשיו על כל אחד ואחד, פשוט ניכנס לפלטפורמה ואני אראה לכם בדיוק איך היא נראית ואיך אפשר בעצם לעבוד איתה. אוקיי, אז בואו, אני אכנס עכשיו, כן? ובואו נעשה את זה בצורה הכי, הכי פשוטה, כן? אנחנו נלך לגוגל ונכתוב, כן? ככה נגיע בעצם ל... אוקיי? אתם רואים את ה... נכון? אתם רואים את המסך שלי, כן? אוקיי. אז הנה אני נכנס, וכמובן זה כבר, אני כבר נמצא כרגע בפלטפורמה שלי, אתם יכולים לראות שיש לי הרבה מאוד משחקים שיצרתי, המשחקים האלה ציבוריים, כלומר הם פתוחים לכולם, אבל יש לי גם אפשרות פה, שזה דבר נהדר, להכין תיקיות שונות, את התיקיות התחלתי לארגן לצורך ההשתלמות, אני פחות מסודר, כן, אבל לצורך ההשתלמות בעצם התחלתי לארגן לעצמי תיקיות, את התיקיות אנחנו יכולים להכניס, את המשחקים עצמם, את הפעילויות אני יכול להכניס לתיקיות, אתם רואים השתלמות מורי אולפנים, היום יש לי ארבע פעילויות, אלה בעצם הפעילויות שאנחנו הדגמנו כרגע, ועכשיו כשאני נכנס לפלטפורמה, כן, אני הולך, אני יכול בעצם ללכת ליצור בעצם פעילות חדשה, ואז מה שמופיע לי פה זה רשימה מלאה של כל המשחקים השונים שיש פה, ויש פה משחקים בשפע, מגוון של משחקים שחלקם הם משחקים כדי, משחקים אינטראקטיביים, חלקם הם משחקים שאפשר לעשות בכיתה, כן, כמו בקהות, כן, כלומר, שכל תלמיד בעצם מתחבר דרך הטלפון, ואפשר לעשות את זה תוך כדי שיעור, יש פה כל מיני משחקים שאפשר גם להדפיס, וזה פחות רלוונטי, ואני לא הולך לבזבז זמן על זה, אנחנו נתמקד בעיקר, בעיקר בזה, כן, בחלק הזה, במצגת שהכנתי לכם, אתם תוכלו, אם אתם רוצים להבין איך חווה, איך להשתמש באנגרם הזה, אז יש לכם במצגת הסבר קצר מאוד, כן, אבל הסבר שיכול בעצם לכוון אתכם לשימוש במשחק. עכשיו, בואו נתחיל ממה שכבר קיים אצלי, אוקיי? ובואו נתחיל מהדברים שאני הראיתי לכם, אוקיי? אתם כולם איתי, נכון? בסדר גמור, כן. כן, יש שאלות, כן, תשאלו, אל תיאססו, ניכנס לגלגל המזל, כן, זה גלגל המזל, אוקיי, משחק נהדר, משחק נהדר לצורך הבאה בעל פה, אבל גם דקדוק, כל דבר, אני כרגע מתמקד בעיקר בהבאה בעל פה. עכשיו, אם אתם
אני עכשיו רוצה, מה שאני רוצה זה להראות לכם איך אנחנו בונים את המשחק הזה, כן? אני הולך לאדיט, כן? אני רוצה לערוך את את החומר, וככה נראה, ככה נראית בעצם העריכה של המשחק, אוקיי? אנחנו אפילו, אתם יודעים מה, לצורך העניין, בואו נעשה אחד חדש, בואו נפתח אחד חדש, כן? אני הולך עכשיו לגלגל המזל, כן? ויש לי את הכותרת, אנחנו נקרא, איך תרצו לקרוא עכשיו, נקרא לזה אולי השתלמות מורים, השתלמות מורים, אוקיי? ואנחנו רוצים ליצור, כן, אני יכול ליצור הכל, אני יכול לקחת, ללכת לקובץ וורד שיש לי במחשב, תרגילי פועל, ולהכניס לפה את המשפטים, אני יכול לבנות פה שאלות, לצורך העניין בואו נבנה פה שאלות, אנחנו רוצים לדובב את התלמידים בתחילת השיעור, אנחנו רוצים לדעת איך הם מרגישים, מה הם עשו, פחות או יותר מה שעשינו ביחד בתחילת ההשתלמות. אז בואו תגידו לי שאלות שנרצה לשאול, סתם תזרקו לי שאלות, אני אכתוב. לא כולם ביחד. מתי אני קם בבוקר? מתי, אתה, כן? אתה קם, אתה. כן, אפשר לכתוב את זה ככה, מתי את או אתה קם, כן, או כמה, רגע. איפה אתה נמצא היום? עשיתי בלגן, רגע, אוקיי. מתי אתה קם או כמה? רגע. קם. אולי איך מזג האוויר היום? רגע, איפה אתה נמצא היום, אמרתי? איפה? לא, איך מזג האוויר היום, אמרתי. סוסי! סבלנות, סוסי! מה דליה? לא שמעתי, מה? סבלנות, מוסי. תנו לי עוד שאלה. מה אתה אוכל לארוחת בוקר? מה אתה... אתם תרשו לי לכתוב את זה רק בזכר כדי להרוויח זמן? כן, מה אתה אוכל? אני מנסה להיות... מה אתה אכלת היום? מה אתה אכלת היום? כן, עוד שאלות. תנו לי עוד שאלות. כמה שיעורי זום? כמה שעות מול הזום ביום? כמה שעות מול הזום? זאת הייתה אחת השאלות ששאלתי, לא הגענו לזה, אבל כמה שאלות בזום, כמה שעות היית היום בזום? ונעשה עוד שאלה אחת, איפה אתה רוצה להיות עכשיו? אוקיי, תסלחו לי אם יש טעויות הקלדה וכל זה, אנחנו כרגע רק בונים את המשחק, זהו, המשחק בנוי, אני עושה פן דאון, והנה יש לי משחק מוכן, שנייה, המשחק נשמר, רגע, פתאום האינטרנט החליט להיות איתי מדי כאן, כן, אני אתם מכירים את זה שמה שלא קורה אף פעם קורה בדיוק כשאתה הנה, בדיוק, אז יש לנו, הנה זה כבר בנוי, זה כבר מוכן, השתלמות מורים, זה מוכן לי, אני פותח את זה בכיתה, אני עובד עם התלמידים, ככה אני פותח את השיעור, כן. אז הוא בונה לך את הגלגל. הגלגל בנוי, את בסך הכל מכניסה, את מזינה אותו, את בעצם נותנת לו את המידע שאת רוצה להכניס. עכשיו, אחד מהדברים היפים שיש בגלגל הזה, זה שאני יכול גם להחליט שאני לא רוצה לחזור על השאלות. אז בעצם אחרי ששאלתי מה אתה אכלת היום, אני מוחק את השאלה הזאת. השאלה הזאת כבר נמחקה, ואני ממשיך. אתם מבינים? אני כל הזמן... אני יכול להשאיר את השאלה, או שאני יכול בעצם למחוק אותה. אבל בקלי קלות, ראיתם את זה, לא עשיתי שום דבר, נכון? בקלי קלות אני יכול להכין משחק, שהוא בעצם פעילות מצוינת לפתוח את השיעור. עכשיו, את אותו הדבר, אני אראה לכם אולי בפעילויות שלי, כן? שזה כבר מוכן לי. כן, סליחה. אפשר לשאול שאלה? בטח, כן, בלה. מניסיון שיש לך, מה היתרון בעצם להפעיל שאלות באמצעות גלגל ביחס לפרונטלי, כאילו פנים מול פנים? זאת אומרת, שאני נכנסת לכיתה ורואה את התלמידים, מדבר אתם פנים מול פנים, או שאני משתמשת כל הזמן במסכי אמצעי,
כדי לשאול אותם שאלות שאני גם יכולה לשאול אותם באופן ישיר. אתה מסכים איתי? אתה יש לך הרבה ניסיון עכשיו עם כל העבודה דרך זום ודרך... כן, אבל לא, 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 אני לא כל כך הבנתי את השאלה. את יכולה... אבל יש דרך אחת, זה פשוט לבוא, להיות מולם עם המצלמה ולשאול שאלות, והם רואים אותי, אני רואה אותם, ובינינו מסך נוסף שמפריד. כמו שעכשיו. תראי, זאת שאלה, אבל... מחיצה כזאת, ונשאלת, אתה יש לך ניסיון, מה... זאת שאלה בעצם, זאת שאלה בעצם של, עוד פעם, של גיוון. את יכולה לעשות פעם את זה ככה ופעם את זה אחרת. במשך השיעור, יש לך 45 דקות של שיעור, או 90 דקות של שיעור, ואנחנו היום יודעים שהשיעור במחשב הוא לא פשוט. הוא לא פשוט, התלמידים מבלים הרבה מאוד שעות מול המחשב, גם אנחנו מבלים הרבה מאוד שעות, הגיוון פה, נכון, כל דבר כזה, דרך אגב, גם ללא קשר לעובדה שאנחנו מלמדים במחשב, גם בכיתה, כן, גם בכיתה פרונטלית, אני הייתי עושה גם אולי פעם ככה ופעם ככה, יש פה עניין של משחק, יש פה עניין של צבעים, יש פה עניין של קצת הפתעה, מה יצא לי, כן, את אותו דבר אפשר לעשות גם פנים מול פנים, אני מסכים איתך לגמרי. אני חושב שהסוד פה הוא לגוון ולהפתיע כל הזמן, אבל להפתיע במובן הנכון של המילה. להפתיע לא כל שתי דקות בעצם להפתיע אותה ממשחק אחר או עם פעילות אחרת, וגם לחזור על הפעילויות, כלומר הפעילות הזאת של פתיחת שיעור עם שאלות כאלה, עם גלגל המזל, זה משהו שאפשר גם לחזור עליו כל פעם, וכל פעם עם שאלות אחרות, כלומר, לא צריך בעצם כל הזמן להפתיע את התלמידים עם טכניקות חדשות, כן? לא בכיתה וגם לא במחשב. אני חושב שאפשר לגוון פשוט. אני מאוד אוהב את הדרך הזאת, כי בסך הכל יש פה משהו שהוא משחק, זה בעצם משחק, כן? עכשיו, מה שרציתי להראות לכם רק, זה שלמשל יש לי פה את אותו הדבר, אני צריך למצוא את זה, אבל נגיד, יש לי פה, רציתי לתרגל PL שלמים, כן, באחת הקבוצות שלי, אז יש לי פה גלגל, אתם רואים, נכון? אתם רואים את התוכן, איפה תטיילי אחרי הקורונה, ואני מבקש מהתלמידים, כן, איפה טיילת לאחרונה או טיילת לאחרונה, למי לא תשקרי אף פעם, למי שיקרת לאחרונה, הכל אפשר לעשות. עכשיו, איך בניתי את המשחק הזה? איך בניתי משחק כזה? סליחה, לא רציתי לעשות, רציתי לעשות אדיט. איך בניתי את המשחק הזה? בניתי אותו באותה דרך, הנה. מה שעשיתי, הלכתי לתרגיל, כי הרי היה לי תרגיל בוורד, היה לי תרגיל מוכן בוורד. תרגיל שבכיתה הם היו עובדים בזוגות, כן? אחד היה קורא בעבר, השני היה קורא בעתיד, או... אז לקחתי את המשפטים, העתקתי אותם לכאן, כן? וזהו, ויצרתי את המשחק. עכשיו, מה שאני רוצה גם שתבינו בלא חזור שאני עושה כאן, זה שכל משחק שהוא כבר מוכן, אני יכול לערוך אותו, כן? מאוד קל לערוך את המשחק, ברגע שאני נכנס לאדיט, כן, עריכה, אני יכול בעצם להוציא, להכניס, להוסיף, אוקיי? עוד משהו נחמד שאני רוצה להראות לכם... שאלה, פאביו, כן, סליחה. כן, סליחה. דווקא רציתי לשאול על זה, שאפשר לערוך את המשחקים שכבר קיימים, אבל ברגע שאתה עורך, זה על חשבון על החמישה משחקים שלך? כן. חמישה משחקים... חמישה משחקים זה ללא קשר, חמישה משחקים זה הגרסה החינמית של הכלי, אבל שוב, זה כלי שברגע, אני אומר לכם, ברגע שאתם תנסו את זה, אתם תבינו כמה אתם יכולים להרוויח מהדבר הזה. אני אגיד לך עוד משהו, אסתר, ואני אומר את זה לכולם. אני בא אליכם, כי אני לא בא לתת לכם הרצאה על איזה מחקר, כן, ש... אלה דברים שאני משתמש בהם, ואני יכול להגיד לכם, היום אני מלמד המון שעות, יש לי כל מיני קורסים וכל מיני פרויקטים בתוכניות ובכיתות שונות, ואני מוצא את עצמי גם משתמש בכלי הזה כגיוון בשבילי, הרי גם לנו קשה הזום, הזום הזה קשה לנו,
אנחנו מחפשים כל הזמן... דווקא אני השתמשתי, דווקא השבוע השתמשתי פעמיים, אז עם שתי כיתות שונות. אני חושב שהגרסה החינמית היא, אפילו חבל לדבר על זה, כי באמת חמישה משחקים, תוך שניות אתם תכינו חמישה משחקים, תיכנסו ותראו שהעלויות הן מאוד מאוד, אני לא מביא לכם משהו שהוא בלתי אפשרי, וזה באמת כמו לקנות, זה כאילו שקניתם עכשיו, אתם זוכרים שפעם היינו מביאים לכיתה משחקים, והיינו, אני אצלי בבית, אני זוכר שפעם עשיתי קנייה של שבצנה, המשחקים, כן, קניתי חמישה סטים כדי להביא לכיתה. אז תעשו בעצם את החישוב עכשיו, זה הרבה פחות כסף, כן, וזה הרבה יותר יעיל. אני רק רוצה להראות לכם, אחד מהדברים המרשימים שיש בכלי הזה, זה שאני יכול לקחת את הכלי הזה, ואת אותו משחק, את אותו תוכן, כן? הנה, הכנתי עכשיו משחק לצורך תרגול PL עתיד ו-PL עבר, אוקיי? עכשיו, אני אמרתי, עבדתי כל כך קשה, הכנתי משפטים יפים, אני לא רוצה שזה יישאר בפעילות אחת, בתרגול אחד בלבד. אז הפלטפורמה עצמה מציעה לי כל מיני טכניקות, כל מיני כלים בתוך הפלטפורמה עצמה שהם תואמים, כן? הכלים האלה מתאימים לתוכן שאני הכנתי, למשחק שאני הכנתי. מה הכוונה? בואו נראה. אני עכשיו רוצה את אותו הדבר, כן, את אותו המשחק, אני רוצה לעשות, במקום שזה יהיה בגלגל המזל, לעשות את זה בדרך אחרת. כי אני רוצה לגוון בכיתה, אז הנה, הפכתי את זה עכשיו, לאותו הדבר בדיוק, הפכתי את זה לקלפים. שימו לב, אותו דבר. זה כבר, המחשב עושה לי את זה, אני לא עשיתי כלום. עשיתי, רק עשיתי קליק, לא מעבר לזה. אני עכשיו רוצה, כן, אני רוצה לעשות את זה בצורה כזאת, שיש מספרים, והתלמידים צריכים, כן, שימו לב לכל הקולות, יש פה משחק, יש פה, כן, תלמידים בוחרים, אותו דבר שעשינו. אבל המחשב עושה לי את זה, המחשב עושה לי את כל הדברים, המחשב בעצם מציע לי, כן, כל מיני פעילויות אחרות שמתאימות לתוכן שאני הכנתי עכשיו. סליחה, איך אתה, פשוט אתה הולך לקליק, נגיד של simple open box, וגורר את מה שעשית? לא, אני לא גורר, אני רוצה להראות לכם אבל עם משהו אחר, אני לא גורר, יותר פשוט מזה, אני בעצם לוקח את מה שעשיתי, כן, לוקח את מה שעשיתי, כן, ולא עושה כלום, אני רק הולך, אתם רואים, אני הולך לחלק הזה, מימין למסך, והוא מציע לי לשנות את הפלטפורמה, לעשות שינוי. אני רוצה שעכשיו זה יהיה בצורה כזאת, בצורה של קלפים. אני רוצה שעכשיו זה יהיה בצורה של חיפוש אוצר מילים. זה פחות מתאים, אני פחות אוהב את זה לפעילות הזאת. המחשב לא כל כך מבין שאין פה. זה מתאים מאוד לאוצר מילים, זה פחות מתאים לשאלות מלאות, כן? אבל המחשב הוא לא כל כך חכם מהבחינה הזאת, כן? זאת אומרת, פשוט קליק, ואני יכול לשמור את זה, ואז אני יכול, עם אותו תוכן שהכנתי, אני יכול ליצור פעילויות שונות סביב אותו תוכן, אוקיי? אני לא יודע אם אתם מתלהבים כמוני, אבל כשאני מסביר את זה ואני מציג את זה, ההתלהבות שלי נכנסת אל תוך המסך, אני לא יודע אם רואים את זה, אני חושב שזה דבר גרנדיוזי, זה פשוט דבר נפלא. הם באמת, אני אומר לכם, הכלי הזה הוא גם, עם כל הכבוד, הוא מיועד לכל אותם אנשים כמונו, שהם לא אלופים בטכנולוגיה. אני לא אלוף בטכנולוגיה, אני לא מומחה בטכנולוגיה, כן? אני בסך הכל מורה, כן? ואני חושב שהכלי הזה, מהבחינה הזאת, הוא עושה לנו חיים מאוד מאוד קלים. אני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים. אבי, סליחה, כשאתה מוחק שאלה, זה לתמיד, או זה יכול להיות זמני שאתה מוחק את השאלה? כשאתה מוחק שאלה, סילבינה, אם את מתכוונת, תוך כדי משחק, כשמחקתי שאלה, זה לא לתמיד, זה רק לאותו משחק. זה רק לאותו משחק. אחר כך, כשאני רוצה להתחיל מההתחלה, הכל יופיע מחדש. אני אפילו רשמתי לי בדיוק מה אני רוצה להראות לכם, כי יש פה כל כך הרבה,
אני רוצה כרגע לעבור באמת למשחק השני שהכנתי, שזה היה הקלפים, כן? אותם קלפים, שזה גם דיבור. בסך הכל אני עושה את זה לצורך דיבור. אותו הדבר, אתם רואים? העריכה היא תמיד אותו הדבר, כן? המחשב בעצם, כאן הכנסתי את כל המשפטים. נניח עכשיו שאני רוצה להשאיר את זה, אני רוצה להיות יותר אטרקטיבי ולהכניס גם תמונות. אז בואו נחשוב, בואו נראה אם הוא נותן לי את ביידן. או, הנה, יש לנו את ביידן. ראיתם? איזה דבר נפלא. בסך הכל מה עשיתי? אני חוזר, אני רוצה להראות לכם מה עשיתי. אני רוצה עכשיו להוסיף גם תמונות. אני רוצה שזה יהיה עוד יותר אטרקטיבי המשחק. אז אני רוצה לדבר על החיסון לקורונה, אז הנה, אפילו לא כתבתי, ביקשתי תמונה והמחשב כבר מבין שאני מתכוון לחיסון לקורונה, הנה, אני מוסיף תמונה. הנשיא החדש של ארצות הברית, המחשב לא העתיק לי את זה כי הוא לא הבין את זה, אז אני אכתוב ביידן, כן? בעברית או בכל שפה שתרצו, אני עושה, והנה, גם אשתו מופיע לי פה, כולם פה. כן? אז הנה, לקחתי תמונה של ביידן, אז יש לי פה תמונה שלו. אז בעצם, תכף תראו איך זה נראה במשחק עצמו, אני יודע שיש שאלות בצ'אט, או כל מיני הערות, אלה, אני יכול, אתה יכול להסתכל על, כמו שעשינו בפעם הקודמת, שאתה הסתכלת, ראית, אם יש משהו בצ'אט שאני... כן, אבל... אני צריך להפוך אותך ל... טוב, לא חשוב. אני רואה רק לאלה שקודמים לכולם, לא שקודמים לכולם. אין בעיה, אז לא חשוב. אנחנו, אז אני לא מסתכל עכשיו על הצ'אט, כן, כי אחרת אני אלך לאיבוד פה. עכשיו, איך זה נראה אחר כך? זה נראה בדיוק ככה, אני לא עושה עכשיו את כל ה... אני לא אוספתי תמונות לכל ה... אבל עכשיו, נגיד, אותם קלפים שהיו לי קודם, כן? בואו נראה מה יוצא לי כאן. בינתיים לא אוספתי פה, הנה. אתם ראיתם פה שם? הייתה שם את התמונה של הקורונה, חיסון, בואו נראה, הנה ביידן, הנשיא החדש של ארצות הברית. תראו איזה יופי, תוך שניות, אני עורך פה משחק עם תמונות, עם כלים, שוב אני רוצה להראות לכם איך אני מוסיף תמונה, וזה מתאים לכל משחק, כן? לכל משחק, העריכה, זה גם מה שטוב פה, העריכה פה היא מאוד מאוד פשוטה, מכיוון שהיא חוזרת על עצמה, צורת העריכה היא מאוד זהה בין משחק למשחק. מה שאני עושה, אם יש לי את האופציה הזאת, אתם רואים את האופציה של התמונות? אם יש לי את האופציה של התמונה, מה שזה אומר, שאני יכול בעצם לפתוח, כן? ואז אני רוצה לכתוב פה, להוסיף תמונה של זמר, אני אכתוב שלמה ארצי, הנה יוצא לי, יש לי תמונה של שלמה ארצי, לא אחת ולא שתיים, מיליון תמונות, כן? תוך שנייה. כן, תוך שנייה, בואו נכתוב משהו, בואו נאתגר את ה... תנו לי שם של איזה זמר... אריק איינשטיין. איך? לא, אריק איינשטיין, אם שלמה ארצי הוא נתן לי, אז זה אריק איינשטיין, משהו מקומי, ארגנטינאי, פאביו רבק. אני? לא, לא, אני לא נראה לי, לא רוצה לנסות, אולי פתאום תופיע איזה תמונה ואני... נראה מה הופיע, כן, נראה מה הופיע. הנה, מרסדס סוסה, תראו כמה תמונות יש לנו שלה. מאוד פשוט, הכל מאוד מאוד פשוט, מאוד קל. בואו נכתוב עכשיו, אני רוצה תמונה של... סליחה, פאביו. כן. גם אתה יכול, בצד איפה שכתוב, אפלואל, להביא תמונה נכון. שאתה רוצה מהמחשב שלך. נכון, עמליה, נכון, אבל אני מודה שזה יותר קשה. אני רוצה, אני... לא. בואו לא... אני חושב שזה יותר קשה. בואו, אנחנו, אני מנסה כרגע להראות רק את הדברים שהם באמת באמת פשוטים. אני יודע שזה לא מסובך, אבל יש כאלה בכל זאת, הם צריכים לפתוח תיקיות, אבל נכון, אם יש לך תמונה שאת רוצה להביא, אז תמיד אפשר להביא תמונה אחרת, אבל המחשב גם עושה לנו פה את העבודה, ומבחינה הזאת זה דבר נפלא. שוב, אתם רואים שהכנתי את הפעילות הזאת, את הפעילות הזאת עכשיו אני רוצה להפוך אותה לפעילות אחרת. אני רוצה שבמקום זה, אני רוצה לעשות כזה. אז הנה, כבר מוכן. כבר מוכן, אותו דבר שהיה לי, יש לי את זה כאן, כן? אני רוצה עכשיו להפוך את זה לזה, אז הנה, כבר מוכן לי.
אוקיי? זה מאוד מאוד פשוט. עכשיו בואו עכשיו אני רוצה להדגים לכם מה השעה, וואי, חמש כבר. ברשותכם, אני רוצה עכשיו להדגים, את זה אני אסגור, את זה. אני רוצה להדגים לכם את המשחק הזה שעשינו קודם, שזה בעצם משחק של אוצר מילים, כן? למדנו מילים, אני רוצה לחזור על המילים, עדיין זה הכל בעל פה, הכל מתנהל בעל פה. דרך אגב, את כל המשימות האלה, את כל הפעילויות האלה, אני יכול לשלוח לתלמידים, ואני יכול גם לבדוק שהם עושים את זה, ומה התוצאות, כן? איך אתה בודק? אני כרגע, דליה, זה, איך אומרים, המשך יבוא. בשביל זה תצטרכי לבוא בפעם הבאה. כי אני מחלק את זה לשניים. בפעם הבאה אנחנו נעבוד בעצם על מטלות ושיעורי בית, כן? כרגע אני מתמקד על כל מיני דברים שאני רוצה לעשות בכיתה. עכשיו, אני לוקח עכשיו את המשחק הזה, שזה בעצם משחק של אוצר מילים, בואו נלך שוב לאדיט, כן? ככה בניתי את המשחק. עכשיו, אני את המשחק, לצורך העניין, בניתי את זה היום בבוקר, לצורך ההשתלמות היום, חשבתי על כל מיני מילים, למשל חיסון, ונתתי, כן? רמז, כן? אפשר גם בלי רמז, כן? אבל אין טעם, אני חושב שעדיף לתת תמיד רמזים, אז נתתי את הרמז, יכולתי במקום רמז, אני רוצה שהם יתרגלו את המילה, כן? הם למדנו את המילה חיסון, ואני רוצה שהם יגידו את המילה חיסון, אז אני אכתוב חיסון, אני אחפש, כן? הנה, לקחתי חיסון, כן? במקום הגדרה, אני יכול גם לתת להם בעצם ברמז, לתת להם את התמונה. אני יכול גם לתת להם גם וגם, אבל משחק כזה פה בעצם רציתי שזה יהיה יותר מפתיע, ולכן לא נתתי לכם את התמונה, אבל אותו הדבר אני יכול לעשות עם תמונות כדי לחזור על אוצר מילים שלמדנו. עכשיו בואו נראה, כן סליחה. יש אפשרות ליצור תחרות במשחקים האלה? יש אפשרות בחלק מהמשחקים, אם את זוכרת בתחילת ההשתלמות, הראיתי לכם שיש כמה משחקים שהם יש אינטראקטיביים, ויש גם נכון. משחקים להרבה מאוד משתתפים. אלה משחקים שאפשר לעשות בכיתה אונליין, מה שנקרא, כלומר, כמו קהוט, אוקיי? אני חושב, בלה, שיש הרבה בעצם, פלטפורמות שמאפשרות לעשות משחקים בכיתה. מה שאני אהבתי בפלטפורמה הזאת זה שיש לנו מגוון עצום של משחקים שאפשר לתת כמטלות ושיעורי בית וגם כמטלות ביחד. אבל זה בוודאי שיש. אוקיי? עכשיו, בואו, שוב אני אסגור את זה, אני סוגר עכשיו את זה, בואו אני אראה לכם עוד כמה דרכים, כן? אני מזכיר לכם, כאן התלמידים צריכים לנחש, לא לנחש, הם צריכים בעצם, במשחק הזה שזה האדם התלוי, הם צריכים לגלות את המילה. כמובן, זה משחק כמו האדם התלוי, כן? שעוזר לנו גם בנושא של כתיב נכון, כן? עכשיו, בואו נניח שאני עשיתי את המשחק הזה, אבל בא לי עכשיו להפתיע את התלמידים, לתת להם, לא בא לי להכין עוד פעם את כל המילים, אני רוצה לתת להם, עשינו את זה בכיתה, ועכשיו אני רוצה לשלוח להם את זה כשיעורי בית. אבל כדי להפתיע אותם, אני אעשה את זה בדרך אחרת, כן? אז אני הולך למטה, ויש לי פה אפשרויות של אותו המשחק בדיוק, אבל אני אפילו לא יודע איך להגדיל אותו, בעצם בתשתית אחרת, כן? בתצוגה אחרת. אולי, כן, כן, אני חושב שתצוגה זאת המילה הנכונה פה. למשל, אני הולך, כן, אותו הדבר, אבל עכשיו יש לי בלונים, אותו משחק בדיוק, יש לי את האותיות, יש לי את התמונה ויש לי את הבלונים. במקום לתלות את האדם, אנחנו הולכים עכשיו, כן, לשחק עם הבלונים, כן? כל אות שלא נכונה, בלון אחד יעוף, עד שלא יהיו יותר בלונים. איך עשיתי את זה? הלכתי למטה, ובעצם, איך אומרים? התייעצתי עם המחשב, המחשב אמר לי, הפלטפורמה עצמה נותנת לי פה את הפתרונות, אני עכשיו רוצה לעשות את זה בצורה קלאסית, כן? ככה זה נקרא, זה לא משנה. אז שוב, יש לי פה
את התמונה, ויש לי פה את האותיות, כן, והנה אני כותב, ובואו נראה מה קורה, כן, אוקיי, הנה, זה עדיין האדם התלוי, אבל זה השתנה, כן, משהו בתצוגה השתנה, וזה כבר, יש תחושה של משהו אחר, אני רוצה לעשות את זה בצורה כזאת, שזה כמו עם קולות רקע, מחיות כפיים, כן, אז במקום בלונים יש לנו פה לבבות, כן, אותו הדבר בדיוק, אתם מבינים? אותו הדבר בדיוק, אותו המשחק בדיוק בתצוגות אחרות, מבחינת התלמיד הרבה פעמים זה משחק אחר, זה פעילות אחרת, כן? עכשיו, בואו ניקח עכשיו את המשחק הזה, ובעצם נעשה מה שעשינו קודם עם הגלגל, כן? נהפוך את זה לסוג של משחק אחר, אוקיי? כרגע מה שהראיתי לכם זה תצוגה שונה. עכשיו אני הולך למשחק אחר. משחק אחר זה יכול להיות למשל המשחק הזה. תשימו לב, בדיוק אותו תוכן. יש לנו את המילים, כן? בואו נשחק, כן? בואו נשחק. פעם לא היינו מכורים אליו כמו היום. מה התשובה הנכונה? הטלפון. נכון? בעצם זה אותו תוכן שהיה קודם, אבל עכשיו הוא כותב לי את זה, זה מה שמנסים לעשות בימי ראשון ובימי שבת, בשבת, לנוח. בנושא סיפים מכורים לטלפים, זה לא נכון. כן, כן, לטלפים אני, יש לי בעיה עם זה. בתקופת הקורונה הכל, בואו נטעה, הטלף, לא מתאים, כן, אבל הוא לא נתן לי את התשובה הנכונה, תשימו לב, הוא לא מוותר לי, לא נתן לי את התשובה הנכונה. עכשיו, די, נמאס לי מזה, בואו נעשה את אותו משחק, את אותו התוכן במשחק אחר, במשחק של בלונים, תלמידים מתים על זה, מתים על זה, כן? תשימו לב למוזיקה, יש פה רכבת שעכשיו היא לאט לאט, ככל שהזמן עובר, המשחק הולך להיות יותר, יותר מהיר, הרכבת מביאה לי את ההגדרה, ומה שאני צריך לעשות זה לתפוס, כן? לתפוס, בגללו כולנו בסדר, הנה הטלף, לא הצלחתי, לא הצלחתי. חיסון זה בוודאי לא המילה הנכונה, אני רוצה את הטלף, הנה הצלחתי. כן, ועכשיו אני עובר לרמה הבאה, כן? כל פעם זה הופך להיות יותר ויותר מהיר, יותר ויותר זריז. תשימו לב, זה אותו תוכן. עבדתי קשה פעם אחת, אוקיי? נפגשים כדי ללמוד, כמובן השתלמות היא המילה, אבל המילה צריכה להיכנס לפה, השתלמות. שימו לב שהמילים מתערבבות וחוזרות על עצמן. משחק מצוין לתרגול אוצר מילים, כמטלה יותר, או כעבודה עצמית של התלמידים, כן? אבל משחק נהדר, אוקיי? עכשיו אני רוצה, די, השתעממתי. אני רוצה עכשיו קוויז, משהו יותר. זה אנחנו יכולים לעשות ביחד בכיתה, כן? יש פה ארבע אופציות, כמו בקהות, והתלמידים, כן, אפשר לעשות את זה בשתי קבוצות בכיתה, בכיתה גם, כשאני אומר בכיתה זה גם הכיתה הווירטואלית, כן, חילקתי את הכיתה לשניים, כן, כלומר, זה הלוח שלי, אני משתף מסך, והנה, התלמידים צריכים לומר מה התשובה הנכונה, כמובן חיסון, כן, עכשיו הקבוצה השנייה, גם זה נמאס לי, בואו נעשה משחק אחר, בואו ננסה אפילו, אתם מבינים? אני פה מנסה, אני בודק מה מתאים, בואו נלך עכשיו בואו נחפש, בואו נראה אם אני מוצא פה, זה אני מאוד אוהב, את המטוס, תראו את המטוס, תראו איזה יופי, אותו הדבר, אותו תוכן, אבל המטוס, כן, בתקופת הקורונה הכל, והנה אני צריך לכוון את המטוס למילה הנכונה. תראו איזה יופי, קלי קלות חברים, קלי קלות, מה זה המילה הזאת? חיסון, נכון? אז הנה נלך למקוון, נתבלבל, תאונה קשה, כן, אני צריך להגיע לחיסון, בואו נראה מתי יש לנו חיסון, טלפון לא, צריך לדלג גם, שהוא לא ייכנס לתוך הענן, כן? הנה הגענו לחיסון, בואו נכוון את המטוס לחיסון, והנה הצלחנו. בואו נלך עכשיו
אני רוצה עכשיו תשבץ. בואו נלך לתשבץ. תשבץ, איפה תשבץ? רגע, לחליש, הלכתי, אין לי פה תשבץ. בואו נלך לכזה דבר. אוקיי, הנה. אני רוצה עכשיו שהתלמידים בעצם, התלמידים אמורים למצוא פה את התמונות, פה את המילים, כן? אלה הגדרות, הם צריכים למצוא פה את המילים, בתקופת הקורונה הכל, בואו ננסה, זה קשה. הנה, תשימו לב, מקוון, תשימו לב, אוקיי? המחשב עושה לי את זה, אני לא עשיתי כלום, המחשב עושה לי את כל העבודה, אני בסך הכל צריך להזין את התוכן למשחק. בואו נראה אם יש לי עכשיו, אוקיי, יש פה המון משחקים, אבל לא כל משחק, ככל שאתם מכירים את ה, אני אסגור את זה שנייה, כדי שנוכל גם לראות אחד את השני קצת, ככל שאתה בעצם מכיר יותר ויותר את הפלטפורמה, אתה כבר מבין מה מתאים למה מבחינת התוכן. כי יש משחקים שאין טעם, למשל יש, תכף אני אראה לכם משחק זיכרון, כן? במשחק זיכרון, אז אני יכול אולי כן לשים את ההגדרה ואת המילה, כן? אתם יודעים מה? בואו אני אראה לכם את זה תוך כדי, כי אז יהיה לנו יותר קל, בואו נלך לסוג של משחק זיכרון. זה משחק זיכרון עכשיו. עדיין אותה כותרת, אותו משפט, כי אותו, זה אותו תוכן בסך הכל. מה הולך להיות כאן? אני צריך למצוא, הנה המחשב מערבב לי, אוקיי? שלא, אז בתקופת הקורונה הכל, מה שאני צריך למצוא עכשיו, זה בעצם, זה לא מתאים, אוקיי? אז עכשיו בואו ננסה לחפש אחד, פעם לא היינו מכורים אליו כמו היום, אנחנו כבר יודעים שזה הטלפון, זוכרים? הנה, יצא לי, למקרה יצא לי, כמו משחק זיכרון לכל דבר, כן? בגללו כולנו בסגר, מי האחראי לסגר? לא המקוון, אלא התלף, נכון, התלף. הנה חיסון, בואו ננסה לחפש חיסון, מישהו זוכר איפה חיסון? הנה התלף. אז הנה, יש לנו פה התלף, ואיפה היה התלף? איפה הייתה הגדרה של התלף? או כאן או כאן? בקיצור, הבנתם את הפרינציפ. כלומר, אותו תוכן, יש לי מגוון עצום של פעילויות. אוקיי? בואו נחזור קצת, ואני אתן לכם גם זמן לשאול, אבל בואו שנייה נחזור לכל מיני עניינים טכניים, שאני רוצה שיהיו מאוד מאוד ברורים. נכנסתי לפלטפורמה, כן? אנחנו כמובן, אני כבר רשום פה, אנחנו צריכים להירשם, תעשו קודם כל הרשמה, כמובן בלי לשלם, תנסו את זה, תבדקו את זה, אם אין לכם כלום, אתם גם יכולים אולי לנסות לחפש, כן, מה אחרים עשו, כן, כי בכל זאת, יש אחרים שכבר עבדו קשה, וכבר הכינו כל מיני משחקים, אז קודם כל, המחשב, אם אני רוצה לדעת, איך משתמשים בכל משחק ומשחק, אז יש לי פה דוגמאות, בשפות אחרות, כן, אני לא נתקלתי בדוגמאות, אין בעברית, אבל זה לא משנה, כן, לרוב זה באנגלית, ועכשיו, אני רוצה בכל זאת לחפש, בואו ננסה, ואני באמת זה, בואו, תנו לי נושא, אולי נושא, או נושא דקדוקי, או אוצר מילים, כדי... פירות, בואו נחפש, אני באמת לא יודע, ואני לא קוסם, כן, זה, בדרך כלל קוסמים מדברים ככה, הם אומרים אני לא יודע והם יודעים הכל, בואו נראה אם אנחנו מוצאים משהו על פירות, הנה, במקרה, בלי להתאמץ, אני לא עשיתי, נדמה לי שאני לא עשיתי, אף אחד מהמשחקים האלה הם לא שלי, אבל הנה, תראו כל מה שמצאתי, עכשיו, נניח שאני מחפש משחק על פירות, אז הנה אני הולך לזה, מישהו הכין את זה, והוא היה מספיק נחמד כדי להפוך את זה לציבורי, אוקיי? אז אני לוקח את זה, אני תמיד יכול לשחק את זה, אבל אני אומר, לא, הם לא למדו, אצלי הם לא למדו, לא טענים ולא שזיפים. אז בואו ניכנס לאדיט, כן? בואו נעשה עריכה, ובואו נוציא את זה, אני לא רוצה,
לא טענים ולא שזיפים. תלמידים שלי לא אוהבים שזיפים, אז אין לנו שזיפים עכשיו. אז הנה, אני כבר התאמתי את המשחק לצרכים שלי, אני יכול בעצם, זה כבר מופיע אצלי כקופי, כן? כהעתק של פירות, ועכשיו אני רוצה לקרוא לזה אולי הפירות של פאביו, כן? הפירות שלי, בסדר? אז הנה, הפכתי את זה עכשיו למשחק שלי. כן? ברגע שאתה הופך את זה, ברגע שאתה בעצם שם את זה כציבורי, אז אתה גם יודע שזה של כולם. כלומר, יש פה מגוון עצום של פעילויות שכבר מוכנות. אני לא צריך להמציא פה יש מאין. אני יכול להמציא, אני כן חושב שבשלב מסוים, כשאתה נכנס לזה, וזה באמת, מישהו אמר בתחילת השיעור, בתחילת ההשתלמות, מישהו שהכיר את את הכלי, שזה ממכר, וזה באמת ממכר. עכשיו, מה שממכר פה, זה ש... כל דבר שאתה יכול בעצם לחשוב עליו, כן? אתה יכול להפוך את זה למשחק. בואו, בכל זאת, לפני שאם יהיו עוד שאלות, בואו נחזור, אני רוצה לא לשכוח להראות לכם כל מיני דברים, אז הראיתי לכם איך אני מחפש חומרים של אחרים, כן? בסך הכל אני כותב את הנושא, אני הולך שוב לקומיוניטי, כן? שזה בעצם הקהילה, שזה כולם, ובקומיוניטי אני יכול לחפש, כן, אני עשיתי את זה קודם, אני עשיתי את זה מהכניסה, כן, אבל אפשר לעשות את זה דרך הקומיוניטי, לחפש פה, בואו נחפש נגיד פעל שלמים, כן, פעל שלמים, נעשה משהו ככה רציני יותר, הנה, פעל שלמים, כן, נדמה לי, כן, יש פה הרבה מאוד משחקים, דברים שכבר מוכנים, כמובן תבדקו כל דבר בפינצטה, אל תיקחו, זאת אומרת, אל תעשו, זה אני חושב שבכלל, לגבי האינטרנט באופן כללי, ולגבי הכלים הטכנולוגיים, גם אם זה, אני מצד אחד בעצם מנסה להלהיב אתכם, מקווה שאני אצליח, ומצד שני אני רוצה להזהיר ולומר, שיש גם הרבה דברים שהם לא כל מה שיש פה הוא טוב, כן? כי אין לנו שליטה על מה שיש פה. אז גם כשאתם מתכננים שיעור, זה לא שאתם יכולים לבנות על זה שאתם תמצאו שם משהו ואתם תעשו את זה באותו רגע. תבדקו את זה לפני כן, תבדקו שזה מתאים, תתאימו את התוכן, כן? אל תשכחו שכל כיתה זה עולם אחר, כן? זה ספר לימוד אחר, זה התקדמות אחרת, זה רמה אחרת, אתם תמצאו פה בעיקר כשאתם מחפשים חומרים בדקדוק, כן? הרבה פעמים אתם תמצאו פה חומרים של מקצוע הלשון, כן? של התיכון הישראלי, וזה מאוד מבלבל, עכשיו זה שונה לגמרי ממה שאנחנו עושים. כשאני מחפש פעל שלמים, אפילו בלי להסתכל, אני בטוח שיהיו לי פה כל מיני, למשל, הנה תסתכלו, המשחק הזה, שזה לא אני כמובן עשיתי אותו, הוא לא משרת אותי, הוא לא משרת אותי, כי בסך הכל בכיתה, לפי הגישה שאנחנו עובדים, כן, בהוראת עברית כשפה שנייה, זה לא משחק שמעניין אותי כל כך, לא מעניין אותי עכשיו לשאול אותם, מה הבניין של הפועל, כן, או מה השורש, או מה הגזרה, זה בעצם מתאים ללשון, זה פחות מתאים לפעמים לשיעורים שלנו, כלומר, צריך להיזהר, מה שאני אומר לכם, כשאתם מחפשים חומרים כאן, ובכלל חומרים בכלים הטכנולוגיים, כשיש קהילה, והקהילה בעצם מאפשרת לקחת, לעשות שיתוף של חומרים, תבדקו שהחומר הזה באמת באמת משרת אתכם. עכשיו, אני מרגיש שאני מדבר יותר מדי, יש שאלות? פשוט יש לי באמת המון חומר, יש שאלות בינתיים? כן, רביטל. יש שאלה. כן. רק לגבי, פשוט לדעת לגבי ההשתלמות הבאה עם ההכנה, אם אנחנו נבנה ביחד משחק. אני למשל צריכה להבין מה אני עושה. חשבתי שאנחנו עושים את זה, אבל לא משנה, אנחנו אני, תראי, אני עשינו את זה, לא עשינו את זה, ויש לך, כן, תהיה לך את ה... אבל למשל, כשאתה אומר למשל, המשחקים שאנחנו בונים, אנחנו בונים אותם בעברית, אני צריכה לראות שוב, ממש מסקרץ', איך אני נכנסת למשחק בפעם הראשונה. אני הבנתי את כל מה שהסברת,
אבל אני עדיין לא יודעת... רויטל, תסמכי עליי, בעניין הזה תסמכי עליי, יש לך את ההקלטה, אני חושב שנכון, מהר מאוד אני עושה את זה, כי באמת יש לנו זמן מאוד מאוד מוגבל, ובאמת אם היינו, אין לנו באמת את הזמן הזה להתמקד בכל משחק ומשחק, אבל תסמכי עליי שאם תורידי את המצגת, אני אשלח את המצגת גם לנאווה, גם לאלה, כולכם תקבלו את המצגת. אוקיי, עם המצגת, אוקיי. אני אשלח את המצגת יחד עם, עם הלינק של היוטיוב של השיעור עצמו. עם המצגת והשיעור, אני מניח שאת תסתדרי. ובכל מקרה, יש לנו עוד זמן, אני לא סיימתי, אני פשוט רוצה לבדוק אם יש שאלות, אני כן רוצה אולי לנסות לבנות עוד משחק אחר, אבל לפני כן, האם יש שאלות? ואיך שומרים מה שבנינו, פאביו? מה שאת בונה, קודם כל זה נשמר באופן אוטומטי, כן? בואו בכל זאת, אתם יודעים מה? כי יש פה שאלות שאני חושב שבמקום לענות עליהן, זה יהיה יותר פרקטי שאני אדגים אותם, כן? אז בואו נניח, אני רוצה עכשיו ליצור משחק, כן? ניצור עכשיו משחק. בואו נחשוב על נושא שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים לתרגל בעל פה, כן? אבל אנחנו רוצים לתרגל מה? נושא בדקדוק אולי? לא חייב, אבל סתם, תנו לי משהו... הפכים. הפכים, כן, הפכים. אוקיי, אז בואו נניח שאנחנו רוצים לעשות משחק של הפכים. סתם אני אומר, מה שמאוד מתאים להפכים זה יכול להיות משחק זיכרון, כן? משחק זיכרון, כן, דווקא של זיכרון, לא של של ההפכים עצמם, כן? או אתם יודעים מה, רגע, אני לא, סליחה, אני נכנס, אני פשוט רואה דברים, אני אומר, בא לי להראות לכם גם את זה, ואני מתלהב, ואני צריך לשמור על ההתלהבות שלי גם, כי התלהבות יתר זה גם לא דבר טוב. בואו נחפש עכשיו, בואו נלך ל... אני מחפש עכשיו את ה... אוקיי, אני רוצה משחק בשביל הפכים. עכשיו, הפכים אפשר לעשות אותם, אפשר לעשות את זה כמובן בכל מיני דרכים שונות. אני רוצה לחפש את ה... איפה זה? איפה זה? הנה. הנה, אני רוצה לעשות את זה בצורה כזאת, כן? אני רוצה למשל לעשות, עכשיו תשימו לב, אני הולך לבנות עכשיו משחק זיכרון, כן? אתם איתי? אוקיי, אני בונה משחק זיכרון, אני כותב משחק זיכרון, זיכרון, הפכים. הפכים, אוקיי? אז עשיתי הפכים. עכשיו, המחשב באופן... בתחילה, כלומר, כשאני פותח את העריכה, הוא נותן לי בעצם את האופציה הזאת, כי המחשב יודע שמשחק זיכרון הוא בדרך כלל שניים שהם אותו הדבר, נכון? זה משחק זיכרון, שתי תמונות שהם אותו הדבר. פה אני רוצה לעשות את זה יותר קשה, אני רוצה שיהיו זוגות, אבל לא של אותה המילה, כי אני רוצה לתרגל פה הפכים. אז אני אכתוב למשל, טוב לעומת רע, גדול, תשימו לב איך אני כותב, לעומת קטן. בואו נעשה אולי, אולי בתמונה, בואו נעשה תמונה אחת של תינוק, מה אנחנו יכולים, איזה תמונה? נעשה משמן. צעיר, זקן. נכון? צעיר, בואו נראה, צעיר, וניקח אותו סתם בשביל הצעיר, לעומת, זה קצת מבלבל האמת, אבל לא משנה, אני רק רוצה להראות לכם איך עושים את זה עם תמונות, כן? לא הייתי נותן את זה ככה, כי זה לא בדיוק ברור שאני מתכוון לעיר וזקן, אבל... אוי אוי אוי. טוב, זקן זה לא... לא מופיע בכלל. נכון, זה טוב שלא מופיע. שים את ביידן וטראמפ. מעניין משעמם, טוב, בריא חולה. אוקיי, לא חשוב, לא חשוב. אני רוצה בכל זאת שתראו, כן... את ה, איך עושים את זה, אז נוריד עכשיו את התמונה, אני לא אהבתי את התמונה, אז אני עושה רימוב. מה רצינו לעשות? רזה ושמח. דתי ונכוער. איך? דתי וחילוני. דתי ו... הנה, בואו נעשה אולי לא, דתי וחילוני, קשה לראות את ה... ארוך, קצר. שחור לבן. יפה, יפה ונכוער. אוקיי, בואו נעשה, אתם יודעים מה? בואו נעשה בצבעים, בואו נעשה שחור ולבן. בדיוק, בואו נעשה שחור ולבן.
הנה, אוי אוי אוי, נחש יוצא לי. שחור, לא, זה שחור ולבן, זה לא טוב. שחור, הנה, אנחנו בונים עכשיו ממש. שחור, טוב, נעשה תמונה של שחור לעומת לבן. לבן זה יהיה קצת קשה, נכון? לבן, לא חשוב. רגע, לבן. בואו נראה מה יוצא לי בלבן. הנה, ניקח את זה, כן? אני לא הייתי מביא את זה ככה לכיתה, כי זה מבלבל, אבל זה לא משנה, זה לצורך בניית המשחק. אז הנה, בניתי את המשחק, המשחק בנוי. אני הכנתי את המשחק עם חמישה זוגות, כן? אני עושה דאון, כן? וזהו, ובצורה כזאת אני שמרתי את המשחק. המשחק שמור אצלי. אני יכול גם לנסות אותו. אני יכול לנסות אותו, אני רוצה לנסות אותו עכשיו בעצמי. זה המשחק, אז הנה. קודם כל המחשב מערבב, והנה. רזה, וזה לא מתאים. משחק זיכרון לכל דבר. משחק זיכרון לכל דבר. אותו דבר שוב, אני רוצה עכשיו, כן, לשנות את התבנית. אני רוצה לעשות את זה בצורה כזאת, כן? אני רוצה לחפש את ההפך ממה שכתוב פה למטה. שמן, מה ההפך משמן? רזה. רזה. Okay. אותו הדבר, כבר הכנתי את זה פעם אחת. זה, כן, אנחנו יודעים שאנחנו מחפשים את זה כרגע, כן, לתלמידים זה יהיה יותר קשה, אבל כן. בצורה כזאת, אתם מבינים, כן? עכשיו, אותו הדבר, תשבץ. אנחנו רוצים עכשיו תשבץ, אבל זה תשבץ של הפכים. תשבץ של הפכים, כלומר, ההגדרה תהיה ההפך. בעצם, אני בוחר את אחד. מה ההפך? טוב. טוב. אני כמובן צריך לכתוב פה טוב, יש לי גם אפשרות לכתוב את זה פה, כן? ויש לי אפשרות לכתוב את זה. כמובן שבשביל זה, התלמידים צריכים להיות מסוגנים לכתוב בעברית, כן? אבל אני חושב שהיום אפשר להתגבר על זה. אז אתם רואים, זאת הדרך שאני עורך את המשחק. עכשיו, יש לי שאלה. רק שנייה, תנו לי לסיים רק את הרעיון פה. ברגע שהכנתי את המשחק, הוא כבר יופיע לי ב-My Activities, כן? בואו נחפש. עכשיו אני נכנס בעצם לפעילויות שלי שאני יצרתי. ובואו נחפש, הנה המשחק נמצא, איפה הוא? המשחק פה, משחק זיכרון, הפכים, הוא כבר מופיע פה. נניח שאני רוצה, אני נכנסתי עכשיו למשחק, ואני רוצה לעשות את אותו משחק עם כיתה אחרת, אבל בכיתה אחרת למדנו עוד זוגות, אני אוסיף זוגות, אני אוסיף בעצם עוד אוצר מילים, וכך הלאה, אוקיי? בסדר? שאלות, עוד שאלות, כן. יש לי שאלות. כן, הודעיה, כן. אני, נאמר ואני מצליחה לעשות את כל מה שהסברת, ואיך התלמיד פועל בתוך המשחק? זאת אומרת, אני מעלה את זה לזום. שאלה מצוינת, שאלה מצוינת, הודעיה, שאלה מצוינת, מרוב, בדיוק, זאת שאלה מצוינת. יש פה שתי אופציות. הפלטפורמה הזאת בעצם מתאימה גם לעבודה בכיתה וגם לעבודה מחוץ לכיתה, כלומר כשיעורי בית, כמטלות, אוקיי? בכיתה מה שאני עושה, אם זה משחק שהוא רב משתתפים, אז הם מתחברים דרך הטלפון, כמו בקהות, אם אתם זוכרים. מופיע לי קוד, ברגע שאני יוצר את המשחק, מופיע לי קוד, התלמידים ייכנסו, אני אראה את זה בעצם במפגש הבא. אבל נניח עכשיו שרוב המשחקים פה הם לא בשביל להפעיל אותם בצורה כזאת שכולם מתחברים דרך הטלפון. אז מה שאני עושה, אני עושה את זה בדיוק כמו שאני הראיתי לכם. אני משתף מסך, אנחנו משחקים ביחד, כן? עכשיו, אופציה אחרת היא שאופציה שאנחנו נתמקד בה יותר במפגש הבא. זאת אומרת שאני כותבת בשבילהם, הם לא... את כותבת בשבילם, הם אומרים לך ואת כותבת, כן. את יכולה, כלומר, את יכולה לכתוב... גם אין להם מקלדת בעברית, אז זה גם כן עוד עניין. אם צריך לכתוב, אז הם לא יכולים לכתוב. לא כי הם לא יודעים.
נכון, אבל שוב, בואו נהיה פה, בואו, יש פה, אני רק אומר שיש פה קשיים גם, יש פה קשיים, אבל יש פה הרבה מאוד כוסות מלאות, יש פה הרבה מאוד כוסות מלאות, יש פה הרבה פעילויות שמתאימות לאותם תלמידים שאין להם מקלדת, כלומר לא הכל זה הקלדה, גם הקלדה היום אפשר לפתור את זה בדרכים שונות, וזה מאוד פשוט גם להוריד בעצם, אבל אני יודע שלתלמידים מבוגרים יותר זה מאוד מאוד קשה, ברור לי לגמרי, אבל יש פה אופציות שונות ומשונות ומגוונות, כלומר, אז ככה אני עובד בעצם, אני משתף מסך, כן? ואני עובד יחד עם התלמידים. עוד שאלות. פאבי, אני רוצה להוסיף שאפשר כן. לתת את, את המאוס, נגיד, את העכבר, כדי שהם יעשו באמצע הסום. יש אפשרות כזאת. כן, אני, אבל שוב, אני, נכון, אבל אני חושב שזה קצת בכל זאת, זה קצת מור, זה כל, תראי, כל, את צודקת לגמרי, אבל אני כרגע מתמקד בכל מה שלנו גם כמפעילים, פשוט יותר. את צודקת, יש פה אופציות גם באמת להפוך, אבל לפעמים אנחנו מנסים לעשות בשיעור, אפילו, את יודעת מה, אפילו לתת לתלמיד להפוך אותו לקו-הוסט, כדי שהוא ישתף מסך, וכבר יש לנו בלגן בשיעור. אני מסכים איתך, אבל זה ניתן לכל אחד באמת להתנסות ולבדוק, בואו נתחיל באמת מהדברים הכי פשוטים, ואני, תראו, כל מה שאנחנו עושים כרגע, זה באמת על רגל אחת, כן? אבל כל המטרה היא לחשוף אתכם לכלי הזה, אנחנו גם נמשיך בשבוע הבא, נדמה לי שאנחנו נפגשים שוב, אנחנו נמשיך לעבוד על הכלי הזה, אבל כרגע אני רק מנסה בעצם, ואני לא סתם אמרתי, אני מנסה להלהיב אתכם, כי זה כלי נהדר, זה פשוט כלי נהדר, אני רק אראה לכם לפני שאנחנו נסיים, אני יכול לקחת עוד כמה דקות? נאווה, אלה, כן? עם מי שצריך ללכת, כן? כן, כן, בטח. כן, אבל אני, ברשותכם, אני רוצה בכל זאת להראות לכם עוד כמה דברים נחמדים שיש פה, שקשורים עדיין לעניין של תרגול בעל פה ואוצר מילים. אני אלך ל-My Activities, כן? ואני רוצה שתסתכלו למשל על משחק כזה, שהוא מאוד מאוד נחמד. שנייה, בואו נמצא את זה. יש לי יותר מדי פעילויות פה. שנייה, אני חושב שהכנסתי אותם ל... טוב, אני... נראה לכם את זה בצורה כזאת. קודם כל תסתכלו על עוד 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 איפה זה א' אול, רגע, אני חייב למצוא את זה ולהראות לכם, אני לא מוצא את זה פתאום. חזר לצר מילים, שאלות ותשובות. טוב, יש לי פה יותר מדי, מה שרציתי להראות לכם, אני יכול לבנות מחדש, אבל רציתי לקחת משהו שהוא כבר מוכן, מה שרציתי להראות לכם זה, הנה, המשחק הזה, שזה בעצם משחק נהדר, כן, יש אופציה למיון, לעשות מיון של אוצר מילים, לעשות מיון במקרה הזה של א' אול, למדנו את א' אול, אז אני רוצה לתרגל את זה, אז מאוד מאוד, בסך הכל בעצם אתם מבינים מה הם צריכים לעשות, הם צריכים בסך הכל לכתוב את הפועל, לרכוב באפעל, כן, ללמוד באפעל, לעבור באפעול, זה מה שהם צריכים לעשות, כן, המחשב יכול גם לתת לי את הפתרונות, כן, איך אני בונה את זה, איך אני בונה את זה, דרך אגב, כדי להבין, וזאת נקודה מאוד חשובה, כדי להבין איך לבנות את זה, ברגע שאתם נתקלים במשחק קיים, אם אתם רוצים להבין איך עשו אותו, איך עשו בעצם את המשחק, אז פשוט אתם הולכים לאדיט, כן? ואז אתם רואים בעצם את העריכה של המשחק. אז הנה הכותרת, אני בעצם יצרתי שתי קטגוריות, אתם רואים שאת הקטגוריות אני יוצר, אני יכול בעצם במקום זה לכתוב
דני, אני יודע מה, דני, ולא משנה מה, ואני, וזה אני, לזה אני קורא רותי, כן? כל דבר, כן? כלומר, אני יוצר, בצורה כזאת אני גם יכול להיחשף יותר לעריכה של המשחק, וקל לי יותר להכין את זה. לצורך העניין זה כמובן היה אפעל ואפעול, כן? זה היה אפעול נדמה לי, וזה היה אפעל, וכך אני בעצם יכול לערוך משחק, להכין משחק. פאביו, ברגע שאנחנו עושים אדיט על, על... אחר כך אפשר לשמור את זה בשבילנו בנוטבוק שלנו. ברגע שאת עושה אדיט, ברגע שאת עושה אדיט, כל פעם שאת עושה, שאת סוגרת למטה, שאת עושה את הדבר הזה, כן? את מקליקה על זה, זה אוטומטית, כן? כן? רגע, למה הוא לא נותן לי? אתם רואים? אפילו המחשב מודיע לי שטעיתי. כתבתי אפעול ואפעול. זה אמור להיות אפעל. כן? אז ברגע שאני סוגר את זה, אני שומר את זה, וזה כבר מופיע אוטומטי אצלי ברשימה של המשחקים. בפלטפורמה, לא? יש לי... כן, סליחה, יש לי שאלה. כן. ברגע שאתה עושה את האדיט על חומר שכבר מוכן מראש, אתה משנה את המקורי? אני משנה... תראי, ברגע שאני משנה משהו, כן? אני כבר שיניתי אותו. הוא כבר הופך להיות שלי. Okay. כאילו, הוא כבר הופך להיות קופי של. אוקיי, אני הבנתי. Okay. המקורי, אני שר אותו דבר, אבל יש לך קופי שלך. אוקיי. Okay. כן, את יכולה, תראי, את יכולה תמיד, אני יכול לקחת, אם יש משהו שאני יודע שקיים, או מורה אחר אמר לי, תחפש עכשיו משחק שהכנתי על ירקות, כן? למדנו ירקות, בכיתה שלי אתם לומדים את אותו הדבר, תחפש ירקות לפי מוניקה חרובסקי, סליחה מוניקה, ראיתי אותך אז אמרתי, זה השם שלה, זה השם משתמש שלה, אז מצאנו כן, נגיד את המשחק הזה, כן, דווקא בערבית, כן, מורה לעברית, כן, דוברת ערבית, כן, לא משנה מה, אז היא הציעה לנו את המשחק הזה, אנחנו רוצים את המשחק הזה, אז זהו. אני יכול או לשחק אותו, אם אני כבר מכיר אותו, אני יכול לשחק אותו בדיוק כמו שהוא, או שאני יכול תמיד, תמיד ומומלץ, תמיד לעשות, כן, לעשות, להעביר אותו, סליחה, לעשות אדיט, כן, וברגע שאני עושה אדיט, כבר יופיע לי כקופי, וזה כבר אוטומטי הופך להיות משחק שלי. כן? יפה. משחק שלי. עשיתי ירקות, עכשיו הוא יופיע, בואו נראה שהוא מופיע, הוא יופיע בעצם ב-My Activities, כן? בואו נחפש איפה הירקות, הפירות נמצאים פה, איפה הירקות, איך הירקות לא פה? משום מה, אני לא רואה את הירקות, זה היה ירקות מה שהיה לנו קודם? למעלה, לא? למעלה, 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 למעלה ראיתי כתוב ירקות. איפה? לא, לא היה כתוב למעלה, שם איפשהו. כנראה שלא עשיתי משהו נכון, כן? כי אחרת זה היה צריך. פעילות היום. לא, אני אגיד לכם, סליחה, סליחה, כי לא שיניתי, אני צריך בעצם לעשות איזשהו שינוי, כן? ברגע שאני עושה, למשל, הורדתי משחק, הפכתי את זה, אז כרגע שהוא כן אמור להופיע, אני מקווה שהוא יופיע. לא, מה אקטיביטי, סליחה? אני מקווה שהוא יופיע, ואם הוא לא, הנה הוא מופיע לי, ירקות. זה כבר הופך להיות שלי. זהו. מעולה, זה... זה, תראו, זה באמת ממש על רגל אחת, אני בטוח שיש שאלות, ואני מציע לכם בעצם להתנסות בכלי במהלך השבוע הנוכחי, והשבוע הקרוב בעצם, ובשבוע הבא, להגיע למפגש הנוסף, א', תבואו עם שאלות, אתם תראו שזה מאוד מאוד פשוט, אתם באמת תראו שזה מאוד מאוד פשוט, וברגע שאתה תופס את הפרינציפ, מאוד קל לעשות את זה, ושוב, גם אם פתאום יש לכם בעיה לכתוב, אתם תמיד יכולים, נגיד שאין לכם באותו מחשב, אין לכם בעצם אותיות בעברית, תמיד אפשר להעתיק, לקחת למשל קובץ של וורד, שהוא כבר
קיים אצלכם במחשב, ופשוט להעתיק את המשפטים. בקלי קלות אנחנו מכינים את המשחקים תוך באמת באמת שניות ספורות. שכנעתי אתכם או שלא? טוב מאוד. פביו, איך נשים לזה? צריך להירשם? מחר אני רוצה... כן, תמיד צריך להירשם. תמיד צריך להירשם, זה עניין של שתי שניות, אבל חשוב להירשם, כי אז בעצם זה כבר מתחיל לצבור את המשחקים שלך, את התוכניות שלך. אוקיי, בהתחלה בחינם כדי לנסות, ואחר כך... כן, תנסו חמישה משחקים בחינם, כן, תנסו, וברגע שתשתכנעו, ואתם תשתכנעו, אני מבטיח לכם שאתם תשתכנעו, שזה כלי נהדר, אתם לא תעזבו את זה. אני אומר לכם, אתם לא תעזבו את זה. מצוין. עוד שאלות או הערות או... אוקיי, אז... תודה רבה. אנחנו נפגשים השבוע הבא באותה שעה, באותו זמן. ותודה רבה לכולם.